הרבה מאוד התחדשות עירונית בתל אביב, במרכז וגם בפריפריה. היום אנחנו נמצאים בשני בניינים חדשים שמסרנו לאחרונה, בחודש האחרון הכנסנו אותם. הפרויקט הזה היה פרויקט של בניין רכבת עם 4 כניסות, מאוד מאוד ישן, וברוך השם הגענו לשלב האכלוס, הכנסנו את הבניין ואנחנו מאוד מרוצים ואנחנו מאוד גאים בתוצאה. מתחייבים לזה שגם הבניינים הבאים שלנו יהיו לפחות באותה איכות ואפילו יותר, ומאחלים בהצלחה לדיירים החדשים שנכנסו לפה, שיהיה להם בשעה טובה, בהצלחה. אני מלווה את הדיירים האלה מאז הפינוי עד לאכלוס של הבניין, שזה תהליך מאוד מאוד רגש. את הדיירים אנחנו מציעים להם את ההובלה על חשבוננו, את האריזה על חשבוננו, השכירות, כל זמן שהם מתפנים הם מקבלים שכירות עד שהם חוזרים חזרה לבניין, ומרגע שהם חוזרים לבניין אנחנו מלווים אותם לכל שנות הבדק, ובכלל אנחנו כמו משפחה מלווים את הדיירים האלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. משלב הרכישה, הבנייה, המסירה, הכל נעשה בצורה מצוינת. מטבענו כשאנחנו רוכשים משהו, אנחנו רואים אותו, גם אם הוא לא שלם, אבל אנחנו רואים. פה הלכנו על פרויקט בעצם שלא ידענו מה יהיה בסופו של דבר, אבל עליי לציין שזו הייתה אחת החוויות המרנינות של החיים ברכישה כזאת גדולה. חברת רטקו היא חברה שאפשר לסמוך עליה, שמעבר לכסף רואה את הצרכים האישיים של כל דייר או רוכש, ואין ספק שהחוויה הייתה מאוד טובה. רטקו הלכו איתנו באמת עד הסוף, ואני חושב שזה מה שהביא לתוצאה המאוד יפה של הפרויקט, כמו שהוא יצא כיום. שאלוהים יציל אותנו מכל צרה ומכל האויבים. אמן, אמן.